שלום. הכינון הוא סצנה מהקמצן של מולייר, בתרגום של אלתרמן. הרפגון נפגש עם השדכנית פרוזין. ובכן, מחדש, פרוזין. אלי, מה נאה ובריא אדם זה? כולך אומר בריאות הגוף. מי? אני? מעולם לא היה צבע פניך כה רענן ושופע מרץ. באמת? וכי מה אתה שואל? מימיך עוד לא נראית צעיר כל כך. אני רואה בחורים בני 25 והם זקנים יותר ממך. בכל זאת פרוזין כבר מלאו לי 60. טבין ותקילין. ובכן, מה מזה? 60 שנה, גם זה עניין. זה אביב החיים. בדיוק עכשיו אתה נכנס אל תקופת הפריחה שבחיי אנוש. נכון מאוד, אבל בכל זאת 20 שנה פחות לא היו אולי מזיקות לי. אתה מתלוצץ. אין זה נחוץ לך כלל, אתה קרוץ מחומר שחיים בו עד 100 שנה. ככה צבורה? בהחלט. יש בך כל הסימנים. עמוד ישר? ישר? הנה, פה, בין שתי עיניך, סימן של אריכות ימים. את מבינה בחגון זה? מה השאלה? תראה לי את ידך. אלי, איזה קו, איזה קו של חיים. מה, כלומר? אינך רואה עד היכן הקו מגיע? ובכן, מה מזה? ובכן, אתה אמרתי 100 שנה, אבל אתה תעבור את 120. עד כדי כך? יצטרכו להרוג אותך. אני אומרת לך, יצטרכו להרוג אותך, וסופך שאתה תומן באדמה את בניך ואת בני בניך. יפה מאוד. מה בענייננו? למה תשאל שאלות? עם ידי באיזה עניין, דע לך שהוא יוצא חד וחלק, בייחוד בעסקי שידוכים. בתחום זה אני מפליאה לעשות. אין לך שני אנשים בעולם שלא ימצא דרך קצרה ומהירה לשדך אותם. ונדמה לי כאילו נתתי לי זאת במוחי, הרי אני קמה ומחתנת את הטורקי הגדול עם הרפובליקה של ונציה. ועניינך שלך בסופו של דבר איננו מן המסובכים. כיוון שאני יוצאת ונכנסת אצל הגבירות, שוחחתי איתן עליך בהרחבה וסיפרתי להם מה הרעיון עלה בלבך לגבי מריאן בראותך אותה מטיילת ברחוב או שואפת אוויר צח בחלונה. ותשובתה? היא קיבלה את ההצעה בשמחה, וכשאמרתי לה כי מבקש אתה מאוד את ביתה לבוא הערב לעת חתימת התנאים לנישואי ביתך שלך, היא הסכימה לכך בלב חפץ והפקידה אותה בידי להביאה הנה. הערב הזה פרוזין מוכרח אני לכבד בארוחת הערב את מעלת מר אנסלם, וכדאי איפה שגם היא תהיה בין המסובים למשתה. כך יאה. אחרי הצהריים עומדת היא לבקר אצל ביתך, אחר כך יש בדעתה לטייל קצת ביריד, ומשם היא באה לארוחת הערב. יפה מאוד. הן תיסענה יחד במרכבה שלי. אני משאיל אותה להן. רעיון נאה מאוד. אבל פרוזין, האם דיברת עם האם בעניין אילו נכסים שיש בידה לתת לביתה? אמרת לה שעליה למצוא איזה דרך לעשות מאמץ כלשהו, שעליה להקיז מעצמה קצת דמים לכבודו של מאורע כזה?
סוף כל סוף אין אדם לוקח נערה בלי שזאת תביא לו משהו. מה אתה סך? זוהי נערה שמביאה לך 12,000 ליבות בשנה. 12,000 בשנה? כמובן. ראשית כל, היא גודלה וחונכה על חיסכון גדול באכילה. זוהי נערה שהתרגלה לחיות על סלטה, חלב, גבינה ותפוח, ולא יהיה לה איפה שום צורך בשולחן גדוש במטעמים, במיני זום מעודנים, במעשי צלי וקלי שאין להם סוף, ולא בכל שאר מיני תרגימה שנשים אחרות שטופות בהם. אולי הוא דבר של מה בכך, אבל מכאן לשם זה מצטרף לך לחשבון של 3,000 פרנקים לשנה, לכל הפחות. חוץ מזה, אין ליבה נמשך אלא אחרי הנוי הפשוט ביותר, ואין היא גורסת לא את השמלות ההדורות ולא את תועפות העדיים ולא את הרהיטים המפוארים שבנות מינה קופצות עליהם כאילו אחזן בולמוס. הסעיף הזה שווה לך יותר מ4,000 לשנה. חוץ מזה נפשה ממש סולדת מפני הקלפים, דבר שהוא יקר מציאות בנשים של זמננו, ומכירה אני גברת אחת בסביבתנו שהפסידה השנה במשחק הקלפים 20,000 פרנק. אבל ניקח את הרבע בלבד, 5,000 פרנקים לשנה למשחק ו4,000 לשמלות ותכשיטים, הרי לפנינו 9,000 ועוד 3,000 על חשבון האכילה, הרי לנו 12,000 פרנקים על כף היד. נכון, לא רע, אבל חשבון זה אין בו כל דבר של ממש. במחילה מכבודך, וכי אין זה דבר של ממש אם אתה מקבל בנדוניה אופי המסתפק במועט מן המועט, ואהבה גדולה לצניעות הלבוש עם רכוש גדול של שנאה לקלפים. אבל הלא צחוק הוא שאת מצרפת לי את הנדוניה שלה מן ההוצאות שאיני עתידה להוציא. לעולם אין אני נותן קבלה על דבר שאינני מקבל, צריך שיהיה לי איזה רווח מוחשי. אין אלוהים, רווח מוחשי לא יחסר לך. נוסף על כך, שמעתי מהן כי יש להם איזה נכסים בחוץ לארץ, ובסופו של דבר הם בידיך. נצטרך לברר. אבל פרוזין, יש עוד עניין שמעיק עליי. הנערה, כפי שאמרנו, צעירה היא, וטבעם של צעירים הוא על פי הרוב שאין הם אוהבים אלא את בני גילם, ואינם נמשכים אלא אחריהם. חושש אני כי אדם בגילי לא יהיה לפי טעמה, וכי דבר זה אולי עשוי להביא עליי כמה הסתבכויות קלות שלא יסביעוני נחת. כמה אין אתה מכיר אותה. אף זה פרט מעניין שעליי לספר לך. היא סולדת סלידה נוראה מפני אנשים צעירים, ורק זקנים בלבד היא אוהבת. זקנים בלבד? כן, זקנים בלבד. ולוואי ושמעת כיצד היא מדברת בעניין זה. אין היא מסוגלת לשאת מראהו של בחור, אין היא מסוגלת לשאת מראהו של בחור צעיר. אין היא מסוגלת לשאת מראהו של בחור צעיר. וכנגד זה, אין לה בעולמה עונג רב יותר, היא אומרת, משעה שהיא רואה ישיש נאה, בעל זקן היורד על פי מידותיו. כל שהאיש זקן יותר, כך הוא קוסם לה יותר, ואני מזהירה אותך מראש, לבל יעלה על דעתך להיראות לפניה צעיר משאתה באמת. היא מבקשת אדם שיהיה לכל הפחות בן 60. ורק לפני 4 חודשים היה מעשה, היא עמדה להינשא לאיש ופתאום חזרה בה לחלוטין מן השידוך, כשנודע לה מפי חתנה שאין הוא אלא בן 56. וכשראתה שאינו שם משקפיים כדי לחתום על הכתובה, רק בשל כך? אך ורק, אין היא מסתפקת, אומרת היא, במועט זה של 56. וחותם שאין עליו משקפיים, אינו נחשב בעיניה. לא, את מספרת לי דברים שלא פיללתי. בעניין זה היא מרחיקה לכת, ועוד לא סיפרתי לך את החצי. יש איתה בחדר כמה תמונות,
כמה ציורי חותם, ובכן, מה הן לפי דעתך התמונות הללו? כל מיני אדוניס או קיפלוס או פריס או אפולו הבלים. כאן לפניך זיו פניהם של סטורן הסב, של פריאמוס המלך, של נסטור הזקן ושל סבא אנכיסס הטוב על כתפיו של בנו. הפלא ופלא, לעולם לא הייתי מעלה על דעתי, ומאוד נעים לשמוע שיש בה נטייה לצד זה דווקא. על אמיתו של דבר, אילו אישה אני לא הייתי מחבב כלל בחורים צעירים. מובן מאליו, אכן פרקמטיה נאה היא בחורים צעירים, מפתי ויאהב אותם. צרור של גרוגרות מתורזנות של דרדקים מצוחצחים, טעם תפל מבלי מלח, וכי יש קורטוב של ממש בכל הקש והגבב הזה. אני כשלעצמי, מוחי אינו תופס, אינני מבין כיצד נמצאות נשים שמחבבות אותם כל כך. יש מטורפות בעולם. לומר שהצעירים יש בהם חן, איזה שכל, יהיה השכל הישר, וכי גברים הם בכלל כל אותם לבקנים צעירים, וכי יש שמץ עניין בחיות הללו. זאת אני אומר תמיד, אותו קול של תרנגולת מטופחת ואותם 3 חוטי שיער של זקן המזדקרים כמו שפמו של חתול, ואותם פאות של פשטן והמכנסיים התלויים על בלימה וכפלי הכותנות הפורצות פרץ. מה נדבר? שברי כלים לעומת איש כמוך. הנה גבר שראוי לשמו, יש במה לשים עין, כך צריך אדם להיות בנוי ולבוש כדי לעורר את האהבה. את סבורה שאני עשוי למצוא חן? למצוא חן. מרהיב עיניים, מראה פניך ממש קורא לצייר. תסתובב קצת בבקשה. כליל השלמות. נראה אותך מתהלך קצת. הנה זה גוף מכותב, חופשי, קל תנועה, כמו שיאה לו לאדם, ובלא כל סימן של מחושים. מחושים גדולים אין לי. השבח לאל, רק השיעול הקופץ עליי מפעם לפעם. שום חשיבות. דבר זה דווקא מוסיף לך לביאת חן. רק השיעול, יש לך דרך שיעול חביבה מאוד. אמרינה, מריאן עוד לא ראתה אותי כלל? היא לא השגיחה בי בדרך מקרה ברחוב? לא, אבל שוחחנו עליך ארוכות. אני תיארתי לה אותך תיאור מלא, וגם סיפרתי בשבחי מעלותיך, וגם הוכחתי לה מה טוב חלקה אם היא נישאת לבעל שכמוך. יפה עשית, ואני מודה לך. יש לי, אדוני, בקשה קלה שאני מביאה לפניך. אני עומדת במשפט שכמעט ואני מפסידה בו, כיוון שחסר לי סכום של מה בכך, ואתה יכול על נקלה לסייע לי שאזכה בדין אם תעשה עמי חסד מה. אין אתה משער באיזה תענוג מריאן עתידה לראות את פניך, או כמה אתה מוצא חן בעיניה וכמה ירחב ליבה למראה את צווארון הכפלים העתיק הזה של צווארך, ועל הכל היא עתידה להתפעל מן הדרך שאתה קושר את מכנסיך בחבלים אל אפודתך. היא לא תדע את נפשה מרוב אהבה אליך. חתן מקושר בשרוכים, הרי זה מעדן מלכים בשבילה. דברייך משמחים את ליבי. חייך, אדוני, המשפט הזה חשוב לי עד מאוד. אם מפסיד בו אני יוצאת בחוסר כל סיוע כלשהו עשוי לתקן הכל. חבל שלא ראית את מידת ההתפעלות שהייתה בה כששמעה אותי מדברת.
על אודותיך עיניה ממש נוצצו משמחה בשעה שמניתי את מעלותיך, ועכשיו היא לוהטת מקוצר רוח לראות את הנישואים גמורים וחתום. הסבת לי קורת רוח רבה פרוזין, ולא אחסה ממך שאני חייב לך כל תודה שבעולם. אני מבקשת ממך אדוני להושיט לי את אותה עזרה קלה שאני נצרכת לך. דבר זה יקים אותי עד לרגליי ועד עולם, אני אהיה אסירת תודה לך. האיש שלום, עליי לסיים כמה מכתבים שהנחתי. האמן לי אדוני שמעולם לא היית יכול לעזור לי במצוקה חמורה יותר אני מזו. מצווה שהמרכבה תעמוד אכן, להוליך אתכן ליריד. לא הייתי מטרידה אותך לולא ההכרח הגופה וגם עליי. נדאג לכך שנסעד בהקדם כדי שהאכילה לא תזיק לכם. אל תמנע ממני את הטובה שאני מבקשת, אין אתה משער אדוני באיזה עונג. כן, אני הולך, קוראים לי, להתראות בקרוב. תכה אותך קדחת ראש כלב שכמוך. לכל הררי החושך הוא עמד איתן בפני כל ההתקפות שערכתי המנוול, ואף על פי כן אינני נוטשת את המערכה, עוד יש לי דרך אשר בא על כל פנים שכרי מכוסה. תודה לנעמי יואלי ולדורון תבורי, תודה. ערב טוב לכם. אנחנו נעשה את זה מהר כי הערב הוא סולרי ויש בו המון חומר. אתם מוזמנים להיות איתנו בערב הזה, לעבוד איתנו, כי גם בשבילנו חלקם של הדברים הם unknown. זה קצת תלוי במה ילך פה. אני רוצה להגיד המון תודה לדניאל קשי שהיה שותף מדהים ביצירת הערב הזה, והציורים שלו יהיו פה. תודה לאלעד קינן על השותפות ועל החדר המקסים שהוא עצר לכבוד הערב הזה. ערב סולרי זה נורא מסובך, כי מה סולרי? אז התחלנו לחשוב על מי סולרי על הבמה, מי נדיב, מי שופע, מי גולש לו, לא מי צורח, כן? אבל ואז כשזה נהיה, אז פתאום זה נהיה קריטריון נורא מעניין לאוצרות, בעיקר בפרפורמנס ובתיאטרון. אז פתח את הראש לכל מיני דברים. והעיקר זה, אני חושבת, יותם, הספר. אנחנו נשתדל כמעט לא לדבר על הספר, אז מי שקרא קרא ומי שלא ינסה אולי לחשוב על הערב הזה כמשהו שמנסה להתעסק באופן טיפה דומה עם שאלות של תחביר. בעיניי לפחות הספר יש בו איזה יופי תחבירי, משהו איזה הרמוניה בין תוכן וצורה, או בין צורת דיבור, צורת המשפט, לסובייקט שעליו מסתכלים. אני חושבת שזה מאפיין את הכתיבה שלי אותם. אז ננסה לעשות משהו כזה גם הערב, וננסה, יותם. זה החברות הזאת שהולידה את זה, אבל בעיקר ההשראה שהספר נתן לכל אחד מהסרט הענקים שמתארחים אצלנו הערב. אני מזמינה את עופרי אילני. תודה. איפה בא לך לעמוד? כאן. טוב. גבירותיי, רבותיי, וכל מה שבאמצע, אני באמת נרגש, ואני חייב לומר שכבר הולך להיות כאן איזשהו דיסוננס, כי אני חושב שאני כן אדבר על הספר בכל זאת, גלי. ואני רוצה להגיד קודם כל כמה דברים כלליים. יצא לי בשבועות האחרונים לקרוא את הספר של היידגר, מה נקרא לחשוב, שיצא בהוצאת רסלינג, ומה נקרא לחשוב נשמע כמו עוד איזושהי התחכמות של היידגר, וכך גם הטענה הזאת שלו שאנחנו אולי לא יודעים מה זה בכלל לחשוב, אם אנחנו בכלל יודעים לחשוב.
אולי בנקודת הזמן שבה הוא כתב את זה, זה באמת היה נשמע כמו איזו יהירות, ונדמה שמנקודת הזמן הנוכחית זה כל כך נכון, כל כך אפשר להרגיש את זה ברגע הנוכחי, שאת השאלה הזאת, האם אנחנו בכלל יודעים מה זה לחשוב, האם אנחנו בכלל חושבים, האם אנשים היום בכלל חושבים או הודפים טענות באיזשהם טענות שכנגד, או מייצרים איזשהם טקסטים. ובאמת הדבר שיכול להישמע אולי בסיסי ופשוט, שאני יכול להגיד על מה שיותם עושה ומה שהנפש הסולארי עושה, הוא חושב. זה ספר שבאמת באמת חושב. פותחים אותו ורואים מחשבה. וזה, כמו שאני תכף אגיד, זה באמת באמת רחוק מלהיות מובן מאליו. ואני גם רוצה לומר, לשים את זה באיזשהו הקשר, שלפני בערך שנה התפרסם מאמר של יותם, שעסק בספרו של גרשום שולם על שבתאי צבי. והוא נדרש שם לשאלה האם יהודים בישראל יכולים בזמן הנוכחי לכתוב כהגדרתו בתנופות הזאת של רחבות אוניברסלית. והוא מגיע למסקנה ששולם, שמוכר כאינטלקטואל החשוב ביותר אולי שפעל אי פעם בישראל ובמסגרת הציונות, ויתר על השאיפה הזאת. יותם כותב, ייתכן שלבני דורו של שולם לא הייתה אפשרות אחרת, אך ברור שיש בכך אובדן רוחני עצום שמסביר דבר על הדלות הרוחנית של החיים בישראל בהווה. אכן קשה לחיות בישראל, לאחוז בנקודת מבט שחורגת משאלות הציונות וההיסטוריה היהודית. סוף ציטוט של יותם, ועכשיו אני אומר, והנה הנפש הסולארית, אולי ניסיון כזה להתרומם מן הדלות הזאת, להתרומם מהדלות הזאת, וזאת בתקופה שבאמת אנחנו חיים בדלות שעל גבי דלות. כלומר, כמה שהמחשבה הייתה דלה לפני זה, עכשיו אנחנו בתוך המהומה הזאת של הדגלים והטיעונים, השאלות השופטים וכן הלאה, ובתוך המצב הזה, כאילו לא קשור לזה בכלל, יוצא הספר הזה מהפרספקטיבה שלו, ובאמת יותם ודניאל יצרו כאן לא פחות מאשר אנדרטה. יש משהו מונומנטלי בספר הזה, גם אם במידותיו קטן, אז יש כאן ממש מונומנט ביומרות שלו וגם בעמידה שלו ביומרות. ובאמת, אם להתייחס לציטוט שהבאתי קודם, אז הנפש הסולארי באמת, לפחות לכאורה, מתעלמת ממש במופגן מהמקומי, וזאת בזכות העובדה שהיא באמת מצביעה על נקודת המבט הגבוהה ביותר, על תנאי האפשרות, כלומר, השמש, באמת מין אנדרטה שמצביעה על השמש, על הדבר הכי גלוי והכי ראשוני. וזה דבר כל כך לא מובן מאליו, שהיא לא מתגנבת לכל מיני צללים, עיקולים, נפתולים, או דרכי מעקף, או נתיבים צדדיים. היא לא עוסקת בכל שהוא דחק או במשהו שולי, אם כי היא כן טוענת ששכחנו את השמש. זאת אומרת ששכחנו את הדבר הכי גלוי. ואני חושב שבאמת יותם ממלא כאן בעצמו מעין תפקיד של הכנתון, שמככב גם בספר הזה, או במוטיב שאנחנו מדברים עליו הרבה, יותם ואני, ומופיע מדי פעם גם בתרבות של שפן הסופר, זה שגילה את המסורת הנשכחת, ומכוון אותנו שוב לשמש שנשכחה. עכשיו, יותם ואני, היה לנו לפני יותר משנה מעין ויכוח באמת בשאלה מרכזית בספר הזה, שהיא קשורה גם לנושא שאני הופקדתי עליו כאן. כלומר,
הנושא הראשוני שממנו הוא יוצא, באמת הנושא של האנרגיה, הבחירה בדלקי מאובנים, בנפט ופחם, על פני אנרגיית השמש בתור מקור אנרגיה. ויותם טועה בספר על המניע הפסיכולוגי שבבחירה לרדת אל בטן האדמה במקום לפנות אל באמת אותו מקור אנרגיה אולטימטיבי, השמש שנמצאת מעל ראשנו. אז היה לנו מעין ויכוח שאם אני חושב על זה, זה היה קצת כמו בציור של רפאל, שבו יותם מצביע למעלה ואני מצביע למטה אל בטן האדמה. כי אני טענתי שקשה היה לעמוד במבחן הזה, כלומר שלא הייתה אפשרות ריאלית שהיינו מוותרים, המין האנושי, הציביליזציה האנושית, על השימוש במאגרי האנרגיה האלה שירשנו, בנפט ובפחם, שהרי אלה בסופו של דבר מאגרי אנרגיה שקובעו במשך עשרות ומאות מיליוני שנים, עשרות ומאות מיליוני שנות עבודה של צמחים, עבודת פוטוסינתזה של צמחים, ופתאום הם מתגלים ברגע מסוים, אמנם כמו שיותם מציין, הכירו אותם עוד לפני, אבל האפשרות לנצל אותם מתגלה בסוף המאה ה-18, ובעצם מעניקים לנו איזה בוסט של אנרגיה, כמו סטרואידים, אבל בקנה מידה בלתי נתפס, ובסופו של דבר מאפשרים את כל החירות שיש לנו היום, ושלא הייתה לעיקר שחי מסובסיסטנס אקונומי, או לעבד שצריך בכוח השרירים שלו לחתור בספינה או להרים אבן אחרי אבן. וכאן אני מביא את האופן שבו אני רואה את הדברים, כן? שהעבד הזה או העיקר הזה באמת רואה את השמש קופחת מעל ראשו, אבל הוא לא יכול לקבל את האנרגיה שלה. כי זאת לדעתי הטרגדיה שלנו, שאנחנו לא צמחים. זאת אומרת, אנחנו יכולים לאכול צמחים, ואנחנו יכולים לאכול את מה שאוכל צמחים, אבל אנחנו בעצמנו לא צמחים. אגב, יותם הוא צמחוני, טבעוני, אז אולי זה קשור לזה, גם הקרבה שלו לצמחים באה מהמקום הזה, למרות שכמובן יש הבדל בין צמחוני לבין צמח. אז זאת נקודת המחלוקת המסוימת, אם כי אני לא בטוח שאני עדיין אוחז בה בעמדה שלי לאחר שבאמת קראתי את הספר. ועם זאת אני רוצה להגיד לסיום, כי באמת הערב ארוך, שיש דבר שהוא בסופו של דבר מתעלה הרבה מעבר לזה, שיש באמת בספר הזה איזשהו אקט, מעשה, כי בתקופה שיש בה באמת גם כל כך הרבה אשם, כל כך הרבה רגשות אשמה, אנחנו אפשר לומר מזהמים את העולם גם באשמה, אז יש בו איזה מרכיב של בשורה של מחילת עוונות, של שמיטת חובות, שמיטת חובות מטאפיזית, כשהוא כותב לפעמים מי שמבזבז עשוי לקבל יותר בתמורה, הרבה יותר מדי. אין בכלל מחסור בעולם, אלא שפע מסחרר שאנרגיה ושפע מסחרר בכלל. זאת הבשורה הפשוטה אבל העצומה שיש בהצבעה הזאת על השמש, וזה האקט לדעתי שהנפש הסולארי עושה. תודה רבה לך, יותם.
רומן המשורר, שאיננו משורר כבר, ואמור היה להופיע בעוד 2 קטעים לפני שיעלה השידור החי מאומן. דברים קורים, ולא תמיד השמש איתנו. עוד רגע. רומן, הבמה שלך. יו, מה קורה כלבות? אז אני הכנתי, טוב, יותם ביקש ממני להשתתף ואמר, זה כאילו קיצוני. יותם ביקש ממני להשתתף, אמרתי לו בשמחה רבה אח שלי, כבוד כולו שלי, ואז הוא אמר לי תעשה משהו יפה וסיימנו את השיחה. והבנתי שאני לא יודע לעשות שום דבר יפה, והחלטתי להעניק לו כמו השמש ולהכין שיר היפ-הופ בהשראת הספר. מה שלמדתי הוא כל פעם, כאילו דמיינתי את עצמי כמו השמש, עומד פה ומעיף כזה ברים כמו קרניים ומאיר את החדר, ואז הגיע אל הביזיון ונתן לי מכה על הראש עם הפטיש פלסטיק שלו, כי אני לא יודע לעשות היפ-הופ, ואף פעם לא כתבתי שיר היפ-הופ או שרתי שיר היפ-הופ, ואין לי חוש קצב בכלל. ומפה נכנסתי לסחרחרה אנושית, והבנתי שאני רחוק מאוד מלהיות כמו השמש, ועכשיו אני מבצע שיר היפ-הופ. קוראים לזה היפ-הופ לשמש. הופ הופ איי, הופ הופ איי. היפ-הופ לשמש, ורסים להרמס, כל מה שקרה זה כבר אמש, ההמשך הולך להיות אש, כי יש לי שמש בראש נושכת, 1, 2, 3 לא נותנת לפרוש, בשקט בשקט, לא נותנת לי שקט. שמש משועממת, שלא אכפת לה רק נותנת ונותנת, מחממת, משזפת, מסרטנת, לא מצ'פרת, לא נוקמת, מחריבה ומקיימת, עושה הכל בלי מאמץ כמו חרוזים לנעמי שמר, בלי שום משמע ובלי קמת, יותר מפורסמת מקרמית, יותר חמה מקרמטוריום, יותר צהובה מקורקום, יותר עגולה מאוריו, היא הפאקינג אוריום, אני פה עוד יום, היא פה כל יום, אחרת לא יכול להיות, ובלילה מפנה מקום, מרפאת החום, נותנת זמן לחלום, ואז חוזרת, לא משחקת משחקים ולא שומרת סוד, בלעדיה אי אפשר לחיות, היא נותנת לו אינסוף ובן אדם רק מנסה לשרוד. עוד, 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 היפ-הופ לשמש, ורסים להרמס. שמש שמש, מה את מזיינת? באמא מה את מזיינת, סתם שוכבת, כל היום זרוקה במרכבת, 4 סוסים, תמשיכי ככה, יתחיל לך פצעי לחץ, כמו לסבתא, שלי שנפלה במקלחת, שברה חצי מהתחת ושכבה במיטה עד שצמח עליה תחב, קומי, שימי זין תנסי, שתי קפה או קוקה קולה NC, תרימי את הרגליים ותראי ניסים, אתה סוער, אנחנו אסירים, אתה מרק, אנחנו אסירים, אתה סופר, אנחנו סתם מילים, את קרה כמו קרח ואנחנו נמסים, ואנחנו מנסים, ואנחנו אנסים, האו בייבי, אל תכעסי, רק ביקורת בונה, לא מנסה להשפיל, לא מחפש את הפרסים, או למלא את הכיסים, אין אינטרסים זרים, מת עלייך באמא הטיל, יותר גדולה מפיל, יותר לוהטת מליבה של חציל, שרק ירד מהגריל, את טייט ואחת ויחידה מדויקת for real, אני פה בשביל להרים אותך מהספה ידבה, גלי, מה קרה? הרמס רץ, יורד למטה, מביא לי אבטיח לטבע, ואת שפוכה כמו כתם אמבה, אדישה לא אכפת לך, לא מבדילה בין טויוטה למייבך, בין טיוטה לוורסים פצצה של הבומטרח, בין חרה של גמל לבופרח.
תלמדי מהרמס בייבי, תלמדי מהרמס בייבי, תלמדי מהרמס בייבי, היפופ לשמש ורסים להרמס, כל מה שקרה זה כבר אמש, ההמשך הולך להיות אש, כי יש לי שמש בראש נושכת, 1, 2, 3 לא נותנת לפרוש, בשקט בשקט לא נותנת לי שקט. מה את מתרצת בפחמן חד חמצני? יוצא לך המפלצת התחושלוקי עצבנית, בני אדם העצלנים, קקות נצלנים, חבורה של ליצנים המציאו מכון הצנימים והפסיקו להתפלל אל האחת שבשמיים. את הטוסטר הגדול והם חושבים שהם בסדר בלעדייך. גושי בשר שמנים, חושבים משגשגים, יא בני שרמית, המנורה במכשירים מאירה לכם את הפיד, אז מרוצים, והמנורה בדיינרים מאירה לכם תפריט, מלא שרצים, אז מפליצים, והמנורה בארונות המוסתרים מאירה את ההידרוויד, אז לא מעשנים יותר קוצים. אתם עוד תחזרו ללקק לי את הביצים, אני השמש, כוס עמק, אם תביאו לי את העצבים אני אשרוף לכם את העצים וארתיח את הים עד שיצופו עצבים. היפופ לשמש ורסים להרמס, האל של הנערים לבנים אדומים צהובים ושחורים, שמנמנים ורזים, מתוקים שריריים, אחוריים בריאים, לא שעירים בכפרים בערים, הבתים בוערים, סקרני פערים, עטורי תארים, שפחנים מהירים, שכובים פעורים, מתנות שהרמס הביא להיותם חברי מהשמש. היפופ לשמש ורסים להרמס, האל השליח לעולם המסריח, כל מה שקרה זה כבר אמש, ההמשך עולה באש, כי יש לי שמש בראש שורפת, 1, 2, 3 לא נותנת לנפוש, בשקט בשקט לא מצטרפת לשקר. חכו, אני עוד משתפר, אני עכשיו בדיוק עובד על זה. אנחנו בשידור חי מאומן עם אלונה רטרו. נראה לאן זה יגיע. אלונה, אנחנו פה. אלונה, אנחנו פה. אלונה? אני איתכם? כן. שומעים אותי? כמעט.
בעיניי זה מאוד יפה. אלונה. אלונה! אלונה, אני מעלה את מעיין איתן. תודה לאלון רטר, ואני מזמינה באהבה את מעיין איתן. תודה. ראש השנה לאומה. טוב. לפני כמה שבועות ביליתי כמה ימים עם יותם בפריז. בסלון של הדירה שבה גרנו הייתה ספה מוארכת, ומולה מעבר לשולחן נמוך עמדה קורסת ישיבה, דומה לזו שאני יושבת עליה עכשיו. בערבים שבהם נשארנו בדירה ובלילות אחרי שחזרנו אליה, דיברנו ארוכות בסלון. אני על הקורסה, ויותם שוכב פשוט איברים על הספה. בניגוד לסטינג, תוכן השיחות שלנו לא היה במיוחד אנליטי. באחד מאותם ערבים סיפרתי ליותם סיפור שקראתי על ג'ון קייג'. כשאתה מתחיל לעבוד, מספרים שקייג' אמר פעם לצייר פיליפ גסטון, כולם בתוך הסטודיו שלך. העבר, החברים שלך, האויבים, עולם האומנות ומעל הכל הרעיונות שלך, כולם שם. אבל ככל שאתה ממשיך לצייר, כך הם מתחילים להיעלם אחד אחרי השני, ואתה נשאר לגמרי לבד. ואז, אם יש לך מזל, גם אתה נעלם. ההיגיון של הסטודיו הריק זר לכאורה לכלכלת השפע של הנפש הסולרית. אבל בדידות אינה חיסכון בחברה או מחסור, וודאי שאינה גם ביטוי לקמצנות, להפך. בבדידות ישנו שפע. אני חושבת שזה משהו שלמדתי קודם כל מיותם.
אני חושבת על השורות של הזמרת המצרית מרים סלאח מתוך השיר ווחדי בתרגום לעברית. בתוך הזמן מצאתי בדידות, ובתוך הבדידות מצאתי זמן. גם יותם כותב, כל מי שהתנסה במדיטציה או בהתבודדות, אפילו רק למשך כמה ימים, למד דבר על האוקיינוס שטמון בין זריחת השמש לשקיעתה, ועוד יותר עצום בשעות הלילה. הרבה יותר משהחיים קצרים, יותם כותב, הם ארוכים, כמעט ללא נשוא. מי שנשאר ער לאורך לילה ארוך, מגלה שהמשאב הזמין לו ביותר אחרי הזמן הוא הבדידות, בדיוק כמו שמגלה מי שאוהב. האם ייתכן כי אותם דברים הגלויים לעין, למשל חברות או אהבה, יותם שואל, הם מסתוריים יותר מכפי שהם נראים? על כל פנים שניהם, האינסומני והאוהב, מצויים במצב של המתנה, בציפייה לדבר מה שיתרחש, שהלילה ייגמר והשמש תעלה, במקרה של זה שאינו יכול לישון, שהאהוב יופיע, במקרה של האוהב. האם אני מאוהב? כן, האחר אינו מצפה לעולם. אבל מימוש הציפייה לעולם אינו מספיק. למעשה בעיניי בדיוק פירושו לא די, כותב בארט, וטוב שכך. האוהב המסופק אינו חש כלל בצורך לכתוב, להעביר הלאה, להוליד. וכמוהו גם מי שישן בשלווה. בעמוד האחרון של הנפש הסולרית מתברר שהספר נכתב במשך לילה ארוך. אני מסיים לכתוב את הדברים האלה רגע לפני זריחת השמש, יותם כותב. התודעה שלי מרוקנת והדפים מלאים במילים. רעיונות רבים עזבו אותי בלילה הזה, ואני משוחרר לחשוב מחשבות חדשות. בסופם של אותם ערבים ארוכים בפריז, יותם תמיד התרומם מהספה. מאוחרת ככל שהייתה השעה, ובזמן שאני פרשתי לחדר השינה שלי, הוא יצא שוב מהבית. לפנות בוקר, עם קרני השמש הראשונות, שמעתי אותו חוזר. מפני שמנקודת המבט של השמש, כפי שיותם כותב, ב-6 בבוקר המסיבה רק מתחילה. תודה יותם. תודה מעיין. ועכשיו, משי קזז קפצה לבקר. רוצה שאני אציג אותך? את לא צריכה. היי, ערב טוב לכולם. אני טרנסית, אני לא יודעת כמה אתם יודעים. אני די מוכרת בקהילה. לדעתי, יותם היה אצלי לפני חודש וחצי אצלי בבית, אירחתי אותו. וכמובן שיש עליי גם בעבר, אלונה עשתה עליי סרט על החיים האישיים שלי, והביאה לי את יותם הביתה, ואז הוא מאוד התלהב, והוא הביא לי את הספר. כמובן שהבטחתי לו שאני אקרא את הספר, ובאמת עשיתי את זה. סליחה שאני יושבת, באמת עשיתי את זה, קראתי את הספר, למרות שהיה לי מאוד קשה לקרוא את הספר, התאמצתי לקרוא את הספר, ובאמת אין ספק שאתה ראוי להיות סופר בינלאומי. לי נגעת בלב מאוד, הצלחת לרגש אותי, בכל דבר ודבר הצלחת לגוע בי מאוד במילים, ביוצרות של המילים שרשמת בספר. בגדול למדתי לדעת לקבל את השוני איפה שאני נמצאת. זה מאוד מדבר עליי כל מילה ומילה בספר הזה. אז באמת, אני חושבת שאתה ראוי, ואין אחד כמוך בעולם עם היוצרות של המילים שאתה רשמת בספר. אני תמיד באה ואומרת שהשמש זורחת על פניי, אז זה משהו שאתה באמת צריך להבין את המסר שאני אומרת. זהו, אז אני רוצה להגיד לכם, שמה?
אפשר מה? לא, אין, להרוס אני לא יכולה להרוס את הערב. אני רק יכולה לפרגן. אני טיפוס שרק מפרגנת ומוצאת את הדברים החיובים בבן אדם. אני חושב שהוא בן אדם מהמם, מקסים, והנולה כמובן היא נסיכה אמיתית. בכלל, הם מצאו בי, איך אומרים, נכס על זה הם באו הביתה, ובאמת זה גאולה של אנשים כאלה שבאמת יודעים לקבל את השונה ויודעים לעזור. הם עזרו לי המון. אני חושב שהם אחד האנשים שבאמת ראויים לשבח. אין אנשים כאלה, שאני לא מוצאת הרבה אנשים כאלה שבאמת ידעו לעשות עליי סרט, והסרט בקרוב יצא. אז מה? מה שפע? שאלה מאוד קשה, מה השפע? כל אחד מוצא את השפע שלו. למה הורים לא מבינים שפע? למה הורים חיים בתנאים מחדידים? למה ההומואים חיים? וואו. תראה, בוא נתחיל מזה שההומואים זה אנשים שהם בעייתיים, שהם לא יודעים לחיות כמו שצריך. אני כבר לא נמצאת בעולם הזה, אבל בוא נתחיל מזה שההומואים צריכים לדעת ליהנות מהחיים. כי אם הם לא מביאים ילדים כמובן, והם חיים... דיברו פה על הספר הזה שבאמת שכולם בודדים. העולם הוא כולו בודד, ובאיזה שלב אנחנו מגיעים למסקנה שבאמת, וואו, השמש נורא מסנוורת אותי. אני בקושי רואה משהו לא השמש, המנורות, אבל בסדר, אני מצליחה עם זה. מה שבאתי להגיד שבאמת הומואים זה אנשים בעייתיים, בוא נגיד את האמת, שהם לא יודעים ליהנות מהחיים, לצערי הרב. הגעתי למסקנה שהומואים הם אנשים שהם צריכים לעבור תהליך מסוים כדי להבין איפה הם נמצאים. כהומו הוא לא חי את החיים של הסטרייטים, אבל לפעמים גם סטרייטים בעייתיים. מה תשכחו שהסטרייטים גם זה עולם בעייתי. זה לא העולמות הם לא רחוקים בין ההומואים לבין הסטרייטים. בוא נתחיל בזה שההומואים נשים אותם בצד, אבל סטרייטים כל היום בוגדים, כל היום הולכים לקוקסינליות, הולכים לטרנסיות וחוגגים ובוגדים עם נשים אחרים. אז בוא נתחיל עם הסטרייטים. הסטרייטים זה לא פשוט, העולם הזה לא פשוט. בוא נתחיל גם העולם של ההומואים וגם העולם של הסטרייטים וגם העולם של הטרנסים. זה עולמות, כל אחד ועולם ומלואו. נשים? האמת שנשים, אני חושב שזה מקום יותר מקובל, הן יותר חכמות מאשר הגברים. בואו נתחיל להגיד את האמת, שנשים הרבה יותר חכמות מאשר הגברים. יש עוד שאלות שרוצים לשאול אותי? שמה? יש עוד איזה שאלות שרוצים לשאול אותי? אני אשמח. מה לעשות? כן, בטח, אני מברכת את כולכם. יש לי תהילים של הרבי מלובביץ' שקיבלתי לפני 38 שנה. הייתי אצל הרבי מלובביץ' ואני בא ממשפחה מאוד דתייה. אבא שלי הוא האחיין של הרב עובדיה יוסף. הייתי אצל הרבי מלובביץ', אני לא דתייה, אבל הייתי אצל הרבי מלובביץ' והוא נתן לי תהילים ש38 שנה התהילים האלה שומרים עליי. אז כמובן שאני יכולה להגיד לכם, אני מאוד מאמינה, אני חושבת שהסתכלתי עליו בעיניים, יש לו עיניים כחולות, הסתכלתי עליו בעיניים שהוא נתן לי את התהילים, והוא נתן לי את הדולר ואת החתימה, והוא בירך אותי. תאמין לי שיום אחד לא ישבתי בכלא, וכל כך הרבה אנשים רצו שאני אשב בכלא, וכל כך הרבה אנשים רצו לראות אותי שאני לא חיה, וברוך השם, שבח לאל, יום יום אני קמה, יום יום אני מתפקדת. יש לי 15 כלבים, אני גדלת בבית 15 כלבים, אני גרה בדירה של 3 קומות, נוף לים,
מממנת שכירות של 17,000 שקל וחיה טוב, לא מתלוננת. אני מאחלת לכולם שיחיו חיים טובים, שיפסיקו להתמרמר על החיים שאני חיה. אני מאחלת לכל אחד, אז מישהו ביקשה ממני ברכה, אז אני באמת מברכת את כולם, יש לי את התהילים האלה, ובתהילים האלה כל כך שומרים עליי שאני, אין לי בכלל מילים להגיד לכם, זה תהילים עם עוצמות כל כך חזקות, שבאמת, אני גם עברתי אירוע מוחי לפני שנה, ויצאתי מאירוע מוחי, ברוך השם, הנה אתם רואים שאני תפקד, אז אני רוצה לברך את כולכם. בזכות התהילים שיש לי אותם פה בתיק, אני מאחלת לכם לכל אחד ואחד, בריאות, אושר, פרנסה, שגשוג, אהבה, אמן ואמן, זוגיות, אמן ואמן. מאחלת לכם באמת רק בשורות טובות, ושהשמש תזרח על פניכם לכולכם, אינשאללה, ושיראה לכם כסף. תהנו, שיהיה לכם חג שמח ושנה טובה. תודה, תודה למשי. ומפריז, הוצאת דפוס בית שעשתה עלייה לפריז. מה? אמרו לי מעכשיו שצריך לדבר מהאמצע. אוקיי. אז דפוס בית שלחו אורי וננה, משהו מהדירה בפריז. בבקשה. Grazie tante, ma prego. Lei è stato molto gentile. Io non ho parole per ringraziarla, che le dice anche per lei. Guarda che le guide, non ti scorsi, guarda! הפחם והפלדה והשמש ומגדל אייפל. כן. מה? שקודם כל, הפלדה היא תוצר של המהפכה האנרגטית, של הוצאת הפחם מהקרקע. עד שהוציאו את הפחם מהקרקע, לא יכלו לייצר פלדה באיכות מספיק גבוהה.
רק הוצאת הפחם מהקרקע אפשרה את תהליך מסמר, שהוא תהליך יציקת מוטות הפלדה, והדבר הזה יצר את חומר הגלם החדש והנפלא הזה, שמגדל אייפל היה בעצם מין הוכחת היכולת, תראו מה אפשר לעשות איתו, אפשר לבנות אותו הכל. הבנייה של סטנד הפנס הענקי הזה, לרגל התערוכה העולמית. מה זה סטנד פנס? מה זה סטנד הפנס? מגדל אייפל אין לו שום מטרה מעשית, חוץ מאשר להדיר מצד אחד את הטכנולוגיה, ואת העתיד הנפלא שהטכנולוגיה הזאת יוצרת עבורנו, ואת הצורות החדשות של ניצול אנרגיה, גם דרך הפלדה וגם דרך האור. הפנס הענק שנמצא בקודקוד המגדל, שהוא זה שקיבל את המעמד של פריז כעיר האורות, ושהסתובב ורשם בשמיים רישומים של אור במשך כל זמן התערוכה. היא נועדה לציין 100 שנה למהפכה הצרפתית, לא בדיוק כמובן בתאריך. וכמה שנים אחרי זה יש את הציור הכי אהוב עליי בעולם, של ג'קומו בלה, שהיה הפוטוריסט הכי מגניב מכל הפוטוריסטים האיטלקים, והם כמובן גם נסעו לפריז, זה פחות או יותר כמה שנים אחרי זה, והציור הזה הוא ציור של פנס רחוב, שמאפיל על הירח, וברור שהפנס רחוב הוא עוצמתי יותר מהשמש. זה רגע כזה שהפנס הופך להיות הדבר, אבל עכשיו בפריז חום אימים, והשמש ניצחה, נראה לי, לא? שמש מנצחת תמיד. בסוף המקסם שווא הזה של פנס על קצה מגדל לא באמת מתמודד עם החושך. הלילה נשאר לילה, נכון? שלכאורה אורות החשמל הביסו את הצורך שלנו את הצורך שלנו לשבת בחושך. אבל השמש מנצחת. אז איך זה שלא הצלחנו לעשות ספר סולארי? נגיד מסתכלים על הספר והוא מאיר והוא יפה, ואז השאלה היא, רגע, אבל למה זה לא ספר סולארי? התמודדתי עם השאלה הזאת כשבאתי לבדוק את הנושא של איך עושים פנס, והאם אפשר... כי ניסינו. ניסינו, כמובן שניסינו. כי יש כזה דבר גם דיו סולארי, שזה דבר די מטורף, שאפשר להדפיס עם דיו סולארי, ויש... נראה לי שאפילו קנינו איזה לוח סולארי קטן כזה. קנינו לוחות סולאריים, אבל הסתבר לי, כשבאתי לנסות לבנות מערכת כזאת שמחברת בין לוחות סולאריים לבין פנס, שאני לא יכול לייצר מערכת שמחברת באופן ישיר בין לוחות סולאריים לפנס, לא עם האמצעים שיש לי. אז נשארנו עם הפנס בתור... מה, סמל של הכישלון? הסיפור, אני גם ניהלתי עם ירתם לא ויכוחים, אבל היה לנו דיאלוג הוא נורא עקשן. הוא נורא עקשן, נורא התעקש הוא אמר שהוא עוד לא שמע על ספר שיש בתוכו פנס. ואז יצרתי ספר שיש בתוכו פנס, עם התעקשות, עם פחד גדול מהסוללה. וזהו, ואתה יודע שמסתכלים על הספר והעמל, הלייבור, הוא כאילו קצת מוסווה, לא לגמרי אבל כן, אבל לא רואים מה יש בפנים, שזה ריתוחים ודברים שאני... זה הטכניקות חדשות שלמדתי לצורך העניין הזה, אומנם זה טכניקות של מייקרים שמשתמשים בהם בבית ספר של תמר, אבל עבורי זה הטכניקות חדשות של סלילת, יצירת מעגלים חשמליים עם פסי נחושת, סוללות ויצירת פנס באמצעות ניקוב, קרטון, עם המון עבודה. מי שבסוף לוקח את זה ליד צריך להביא בחשבון שבאיזשהו שלב זה גם ייגמר הסיפור הזה. הסוללה הזאת היא ברת חלוף, כמו כל סוללה היא ברת חלוף. והשמש תישאר. השמש תישאר גם הרבה אחרי שהסוללה הזאת תהיה... שלא יהיה כבר ספר. שלא יהיה כבר יותם. נכון, אבל השמש תישאר. שלא יהיה פריז. שלא יהיה מגדל אייפל. ואפילו בתמונה הזאת שאנחנו רואים מאחור, השמש תמשיך לשקוע בדיוק באותו מסלול, גם הרבה אחרינו. טוב, בוא נראה. נעצור רגע? כן.
like it. Okay, I like it. I like it like that. I like it. Eternity, the world, creation. God made eternity, God made eternity and time. Creation, eternity, the world. God made eternity, God made eternity, God made eternity, time. Creation, God made eternity, God made eternity, God made eternity, eternity, the world. We've done this before. Euphoria, euphoria. You've done this before. Euphoria, euphoria. The mind full of God, the spine is in the body, the soul full of mind. Life is a song. The mind full of God, the spine is in the body, the soul full of mind. Life is a song. We make this from our skin. God is earth, feminine, and from us comes a man. You've done this before. Euphoria, euphoria. You've done this before. Euphoria, euphoria. You've done this before. Euphoria, euphoria. What about a zero? Euphoria, euphoria. Hermética. Hermética. Euphoria, euphoria. You call this a headstand? I can do a headstand. She's Susanna. Ben Gurion is a bitch ass. For real, for real, for real. שלום, אני יותם, נדבר בסוף, אני רק אציג את הדי זנדין, אישית אולי המתנה הכי נדירה מהפנטת שקיבלתי, מהיקום, מהשמש, לא יודע מאיפה, ולא אישית, הוא זמר מדהים, הוא הוציא אלבום בשם יופוריה, אני ממליץ לחפש אותו, בקרוב אלבום נוסף, ואני באמת רק מסונבר. ובאווירה